פעמים שוכן במרומים דיין אלמנות ואבי יתומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמות ששת המיליונים אחינו ואחיותינו רבבות רבבות אלפי ישראל אנשים נשים וטף שנהרגו שנחנקו שנטבחו שנשרפו שנקברו חיים ושהומתו בכל מיני מיטות משונות ואכזריות בידי הגרמנים הנאצים ויוזריהם ושהלכו לעולמם על קידוש השם שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרו בצרור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינו בשלום על משכבותם